בוקר, אליז. כתבה ריקי זקן. ציפור שיר נקשה הבוקר על חלוני. צוף צוף צוף, ציף ציף ציף, איזה בוקר אליז. דבורה מיוחדת הגיעה אליי מן הכברת. זום זום זום, זים זים זים, איזה בוקר מקסים. קרן שמש משמיים שולחת קרניים. בוא בוא צא צא, איזה בוקר יפה. בוקר אליז, בוקר מקסים, בוקר יפה. לא חם מדי, לא קר, לא מדי משום דבר. הביטו בי, אני מאושר.